שלום וברכה, שמי יוחנן בוקשפן, מאוד פחדתי מטיפולי שיניים. באתי לדוקטור רמבו ולדוקטור ברקת, נכנסתי בשעה 4 בצהריים עם שיניים רקובות, יצאתי ב9 בערב לאירוע עם פה חדש. כמובן שאני באמצע טיפולים, אבל זה מתקדם ממש יפה, במהירות וכמעט ללא כאבים. תודה רבה לכולם על הכל. היו לי שיניים רקובות, חלקם נשברו, חלקם רק נהיה חורים, אבל זה השיניים במצב ריקבון מתקדם. לא יכלתי לחייך כי התביישתי מהאנשים. כל זמן, כל שעה, כל טיפול, אפילו מורכבים שיש במהירות שיא. הפכתי להיות בן אדם חדש, עם פנים חדשות, שיניים חדשות, אין מה לפחד, זה עובר.